אהלן, זהו, הגיע חורף ועכשיו יש קצת זמן להסתכל על החומרים. נושא המזון אצל צבועים הוא מאוד מסקרן. ברור שהם אוכלים נבלות, ואל המורה הבוגרים משנים כל הזמן בשר שמוצאים בשטח, חלקו בשר יבש, אבל לא מעט מקרים מדובר גם בבשר טרי. התנועה הזאת של בשר אל עבר המורה מושכת המון תשומת לב, והשואלים בעיקר משתגעים מהריח. הם מגיעים, הם צופים, הם מחכים להזדמנות שלהם. בשונה מגורי אדם, אצל צבועים לא רק מותר לשחק באוכל, מומלץ לשחק באוכל, והפעילות הזאת היא מאוד מאוד חשובה להתפתחות של הגורים. השואלים מחכים בסבלנות שהגורים יסיימו את הארוחה, ילכו לישון, ורק אז הם מעיזים להתקרב והם חוטפים איזה חתיכת מזון. אז זהו, אני מקווה שנהנתם. עד הפעם הבאה, להתראות.